עומר שואל, מה יש לך להגיד על כל ההתנגדויות הנחרצות של כלכלנים ואנשי מקצוע לחוק מע"מ אפס, שבעצם יעלה את הביקוש ובטווח הארוך יעלה מחירים מעבר להם טועים? עומר, הם טועים. אבל זה גם לא, עצם האמירה הזאת, שכל הכלכלנים נגד מע"מ אפס, זו הוכחה לזה שאם חוזרים שוב ושוב ושוב על אותו שקר, בסוף אנשים מתחילים להאמין שהוא האמת. זה פשוט לא נכון שהכלכלנים נגד איגוד לשכות המסחר, איגוד התעשיינים, לשכת התאום של המעסיקים, לשכת יועצי המס, כל אלה כבר הוציאו בכתב הודעות תמיכה במע"מ אפס. האנשים האלה הם טובי הכלכלנים במדינת ישראל. מע"מ אפס לא אמור לטפל בביקוש. בביקוש טיפלנו דרך סדרה ארוכה של תוכניות, דרך הסכמי הגג, 100,000 יחידות דיור בהסכמי גג, לא דיבורים. הלכנו לשטח באמת, אני הייתי בראש העין איפה שהדחפורים בונים 16,000 יחידות דיור, ובמודיעין איפה שהמנופים עובדים על 12,000 יחידות דיור, וקריית גת באנו בפעם הראשונה ל-7,500 יחידות דיור, ואז הוספנו עוד 1,000, הפך להיות 8,500 יחידות דיור. ותוכניות כמו נתיב לדירה או דיור להזכיר, שכולם מעלות את ההיצע, את ההיצע, את ההיצע. באמצע, כשלב מעבר, מה שניסינו לעשות זה לתת לזוגות צעירים ששרתו בצבא הנחה של בין 200 ל-300 אלף שקל, מפני שמגיע לאנשים צעירים לקנות דירה במחיר סביר במדינת ישראל. זה לא אמור היה לטפל בהיצע, אנחנו טיפלנו בהיצע. בחודש שעבר היה החודש הראשון מאז 2007 שמחירי הדירות ירדו.